טוב, קודם כל לגבי באמת הפתיח שלך, יש כאילו כמעט תחושה של איזושהי אכזבה, אני זוכר שהיה איזה כותרת בעיתון, מה, כבר נגמר? זאת אומרת, היה איזה מין מצב כזה שהבטיחו לנו סרט אימה וקיבלנו קומדיה רומנטית. גומרים הולכים, מה שנקרא, כן. אבל באיזשהו מקום, גם הכל, השאלה שלך לגבי ניתוח בדיעבד, כמובן כל ניתוח בדיעבד הוא חוכמה לאחר מעשה. אבל אני לא חושב שהיה פה זיגזוג, אני חושב שדווקא אם מסתכלים במבט לאחור, הייתה מדיניות מאוד עקבית של האוצר מההתחלה. וכאשר נראו סימני המשבר הראשונים, אני רוצה להזכיר לכם, זה בעצם היה אמצע 2007, כשרק התגלה, וגם התחילו לדבר על סאב-פריים, עוד לא ידעו בדיוק מה זה המילה הזאת, אז הדבר הראשון שעשינו זה אפיון ואבחון נכון של התנאים הבסיסיים של המשק הישראלי. ואחר כך, כשהתחילו תחזיות אפוקליפטיות, ונוטים אצלנו כולנו, יש זיכרון ציבורי קצר, אבל אני רוצה להזכיר לכם את הכותרות בעיתונים, את הלחץ הגדול שהיה, תעשו משהו, ארצות הברית שופכת כסף, ואיפה אתם? אני חושב שבסך הכל משרד האוצר, בהיותו מודע גם לתנאים המיוחדים של המשק הישראלי, וגם בסכנה של תגובה מוגזמת שבעצם תיצור סוג של פאניקה ציבורית, פלוס הנושא שכן צריך להכין ארסנל כלים, כיוון שבאמת הייתה אי ודאות גדולה, אני חושב שמשרד האוצר, בראייה לאחור, שידר בהחלט עקביות בניתוח שלו, במה שצריך לעשות, והצוות המקצועי של משרד האוצר, דרך אגב, תוך דיונים פנימיים מאוד אינטנסיביים, ולא תמיד הייתה הסכמה מלאה, אבל בסך הכל אני חושב שנוצר קונצנזוס סביב המלצה מרכזית של מה צריך לעשות. אני חושב שבקטע הזה אפיינו נכון גם את המצב וגם את מה שצריך לעשות. אני רוצה רק להזכיר שהתחזית הצמיחה של משרד האוצר לגבי 2008, לפי זה נבנה תקציב, של הצמיחה במדינת ישראל הייתה 4.2%. הצמיחה בפועל הייתה 4%. עכשיו, זה נכון שהשנה הייתה מאוד שונה מתחילתה מסופה, ואי אפשר היה לצפות לא את הנפילה של לימן ולא דברים נוספים. אבל הדבר הבסיסי של ההבדל הגדול בין המשק הישראלי, משק קטן ופתוח, והאמצעים שצריך לנקוט בשעה כזאת מול מקומות אחרים כמו ארצות הברית, כמו אנגליה, כמו אירלנד, אני חושב שעצם זה שלא התפתנו להצעות ולחצים, לחצים מאוד חריפים שהיו באותו זמן, גם במערכת הפוליטית, גם במערכת הכלכלית, גם מבעלי עניין, אני חושב שבסך הכל הצוות המקצועי של משרד האוצר באותו זמן, בפירוש אפשר לזקוף שהוא במידה רבה הציל את המשק, כיוון ש באותו זמן, בזמן אמיתי, הייתה בהחלט סכנה שנתפתה או לשפוך כספים בצורה לא מבוקרת, או להפעיל רשתות ביטחון שאז עלו, שעלותה מיליארדים. אז אתה יכול לבוא ולהגיד, אולי ברטרוספקט, תגובה כזאת או אחרת, כי בסופו של דבר הופעלה רשת ביטחון שעיקרה היה פסיכולוגי, יכול להיות שאפשר היה לעשות את זה שבועיים מוקדם יותר. אבל לא זה מה שחשוב. מה שחשוב זה שבסך הכל, העקביות של המדיניות הכלכלית הכוללת, המדיניות פיסקלית מאוזנת, בחינה של ארסנל כלים מאוד מאוד מדוד ומתון ומתאים לתנאים הבסיסיים של המשק הישראלי, פלוס מדיניות מוניטרית נועזת שהייתה באותו זמן, אבל המדיניות המוניטרית שהופעלה על ידי בנק ישראל הייתה יכולה להיות כזאת רק בזכות המדיניות האחראית, של המדיניות הפיסקלית האחראית של הממשלה, והנגיד, גם הנגיד התבטא על זה לא מעט. אני חושב שבסך הכל אפשר לבוא ולומר שיש פה תעודת כבוד בהחלט רצינית למדיניות הממשלתית. עכשיו, אני לא חושב שאנחנו רוצים לקחת את כל הכתרים, אני חושב שאחת הסיבות, יש עוד שתי סיבות מרכזיות למה המשק הישראלי עובר את המשבר הזה
בצורה יותר רדודה ויותר קצרה. סיבה ראשונה זה תנאי פתיחה טובים. אנחנו באמת נכנסנו למשבר הזה בתנאים אולי אופטימליים ב-60 שנות המדינה, גם מבחינת שיעורי צמיחה גבוהים, גם מבחינת שיעורי אבטלה מאוד נמוכים, עודף בחשבון השוטף של מאזן תשלומים, גירעון בשנת 2007, גירעון ממשלתי אפס, כלומר כל הדברים האלה בהחלט עזרו מאוד. הדבר השני שעזר זה האופי הבסיסי של היזם הישראלי, האופי הישראלי, הגמישות שלו, הגמישות של העסקים ושל הסקטור העסקי במדינת ישראל. אני חושב שעצם העובדה שיש לנו ניסיון במשברים כלכליים, ומי שזוכר את התגובה של הסקטור העסקי למשברים קודמים, אני חושב שבסופו של דבר הסקטור העסקי הגיב נכון, צפה את המשבר, אולי לא יותר מדי זמן, אבל כשהתחיל להתברר שמתרחשת אלינו, מתרגשת אלינו סופה, אז התחילו לנקוט באמצעים בשלבים ראשונים, גם של פעולות בתחום השכר, גם בפעולות של בתחום של צמצום מסוים של כוח אדם, התאמות של נושא של שיווק, מעבר לשווקים, דברים מהסוג הזה. אני חושב שזה בהחלט גורם נוסף שעזר לנו להתמודד עם המשבר הזה, ובוודאי שאי אפשר לזקוף את הכל לזכות המדיניות הכלכלית, אבל בהחלט מבחינת הדיאגנוזה שניתנה בזמן אמיתי לגבי מה שקורה לנו, הדיאגנוזה שניתנה על ידי משרד האוצר, פלוס האמצעים שננקטו, ובעיקר האמצעים שלא ננקטו. כי צריך לזכור, הבעיה הגדולה היום של העולם המערבי, בעיקר, זה מה שנקרא אסטרטגית יציאה. איך יוצאים מהבור הגדול הזה שנבער, ואיך בעצם מתחילים להגיע למצב שכאשר הצמיחה מתחדשת, יורדים מההיקפים הגדולים האלה של גירעונות, ואיך בעצם יוצרים מצב של אסטרטגיית יציאה נכונה. אנחנו במדינת ישראל, למזלנו, אין לנו את המצב הזה, כיוון שכל הזמן שמרנו שהאמצעים יהיו באמצעים בהחלט מדודים ונכונים. ויחד עם זאת צריך כל הזמן לזכור, אנחנו עדיין בתחילתו של תהליך, עם עדיין אי ודאות מאוד גדולה, אבל בהחלט, בזמן הנוכחי, כשיש יותר ויותר אינדיקציות חיוביות לגבי המשק הישראלי, אפשר לבוא ולהגיד ביושר ולזכור ולהזכיר שבזמן אמיתי משרד האוצר בסך הכל ראה את התמונה בצורה נכונה. ירום, רק שאלת המשך אחד, אתה חושב שהגרוע באמת מאחורינו? זה נראה ככה, כי כל הזמן שאנחנו בעצם מסתכלים, המשבר הזה התחיל כמשבר פיננסי שהתגלגל לצד הריאלי. עכשיו, ההתאוששות בקטע הפיננסי בעצם התחילה כאשר נותני האשראי יצאו מהקיפאון, יש התאוששות מאוד מרשימה בשווקי ההון, וזה הניע איזשהו גלגל שהתחלת היפוך מגמה גם בצד הריאלי. עכשיו, כמו שאנחנו יודעים בכלכלה, יש ציפיות שמגשימות את עצמן. ואם כולם משתכנעים שהולך להיות יותר טוב, אז באמת יותר טוב. אז בוודאי שיכול להיות, לא בוודאי, לא יכול להיות, יהיו לנו גם הפתעות. כן, יהיה מעניין, והדברים הם בהחלט לא נגמרו, ואנחנו מאוד תלויים במה שקורה בעולם, אבל כפי שזה נראה היום, אז בהחלט הגרוע ביותר מאחורינו.